האחריות שאתם לוקחים על עצמכם בכל יום כדי שכולנו נהיה בריאים. אנו נפגשים מדי יום באירועי החירום השונים ועובדים כתף אל כתף כדי להציל חיים. זה הזמן להודות לכם מקרב לב על העבודה ועומד של סביב השעון כדי לשמור על הציבור ועל כל כוחות החירום והביטחון בריאים ושלמים. מאחלים לכם חג פסח שמח, בריאות איתנה, ושנסיים את האירוע במהרה, מאוחדים וחזקים מתמיד. תודה רבה.